אנחנו בשיעור סדרות עד מיליון. בואו נקרא יחד את השאלה, השלימו את הסדרות הבאות. אני כאן. 20,575, 20,580. אז מה אנחנו רואים? פה יש 75 ופה יש 80. אז מה ההפרש ביניהם? בין 75 ל-80 יש... איך הגיעו מ-75 ל-80? הוסיפו 5. אז 20,580 ועוד 5 זה 85, או גם נוסיף 5 ועוד 5. אתם רואים? זה היה 85. וכאן נוסיף עוד 5, 20,590. אם הוספנו ל... זה פה. אם הוספנו ל-85 עוד 5, נקבל 90 ועוד 5. נעבור הלאה. מה יש לנו פה? 99,065 ו-98. זאת אומרת, בין המספר הזה למספר הזה, החסרנו 1,000. אתם רואים? זה היה 9,000 וזה 8,000. ועכשיו, אם נוריד עוד 1,000, זה יהיה 7,000. כן? 7,000. ופה זה יהיה 6,000. 96,065 זה פחות 1,000, והמספר הזה פחות 1,000. 9,000, 8,000, 7,000, 6,000. ואיך אנחנו עושים את זה? איך ידענו שזה? אנחנו לקחנו את ה-99,065 והורדנו ממנו 98,065. וזה 1,000. ההפרש ביניהם הוא 1,000. כמו בתרגיל הראשון, בואו נעשה את זה שיהיה לכם יותר ברור. 20,575 פחות 20,580, זה צריך להיות הפוך, אבל לא משנה. בואו נהפוך את זה. נעשה את זה 580 ו-575, כי זה עולה. 5 פחות, זה 75, וזה 80. זה מה שצריך לשנות. 580 ו-575. 80 פחות 75 זה 5. אז זה ההפרש. נעבור הלאה. מה אנחנו עושים פה? אנחנו רואים אותו דבר, השלימו את הרצף. אז אותו דבר, על מה אנחנו מסתכלים? 568 וזה 567. אז מה יש לנו פה? פחות 1, נכון? מכאן לכאן זה פחות 1. 568 פחות 567, 8 פחות 7 זה 1. ואז מכאן לכאן אנחנו גם רוצים לעשות פחות 1, להשלים את הרצף. אז זה 566, כי 7 פחות 1 זה 6, זה פה. ומכאן לכאן פחות 1 זה יהיה 565. 6 פחות 1 זה 5. שימו לב, נגענו רק בספרת היחידות, כי זה מה שביקשו מאיתנו. 1,875, בואו נרשום את זה, 1,875, פחות 1,865. מה ההפרש? 10. כלומר, מכאן לכאן, פחות 10. 75, 65. מה השתנה? איזה ספרה שינו? ספרת המאות. העשרות, סליחה, העשרות, ספרת העשרות השתנתה. אז אם אנחנו רוצים פחות 10, המספר הבא פחות 10, זה 1,855. מה השתנה? ספרת העשרות. ואם אנחנו רוצים פה פחות 10, זה 1,800,
45. שינינו את ספרת העשרות. פה שינינו את ספרת היחידות. זה ספרת היחידות. וזה היה באמת פחות אחד. וכאן אנחנו משנים את ספרת העשרות. זו ספרת העשרות.